שלום כולם, כאן הוא מזרי, וברוכים הבאים לעוד פרק של קיוב. בואו נעלה המדרגות על הנאות האלה לפני שיקרה משהו רע. ווזה גלו! וואו, זו מה לקנות דיבה. עכשיו שיש לנו את המחזה המדהים הזה, אראה לכם את העפות החלשות, אם קיבלנו פרק שעבר. מדהימות. כן, עכשיו הוא חלה עוד כמה. וואו, תראו. כמו קמיליאן, סכום מזיקית. עכשיו, שאלה ראשונה, איך אני עולה למעלה? השאלה הזאת לא חשובה, נפסלה. עכשיו, בואו נראה כמה נדות יש לנו. אחת בלבד, אוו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 ו
יש לנו אחת פה. רגע, אני שם. או! אוקיי. מעולם לא היה לי את זה. נחמד. יש לנו את זה. יש לנו ורוד? יופי, יש לנו ורוד. מה נשים את זה פה? לא. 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 קורא אם נשים את זה פה. זה נתקע פה. ואם מסובב את זה. ועוד הפעם. ועוד הפעם. נוכל לעלות. עכשיו שאנחנו פה, בואו נחשוב באמת. שינו את פה. כן. כחול, כחול, כחול. רוצים בפינה. קפיצה, כיוון ארוך רק. ואנחנו רוצים שזה יתפס פה, או פה. פה יהיה יותר טוב, אז לכן נסובב את זה לפה. ככה. נוריד את זה כלפי מטה. ו... קוביה, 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 קוביה. אוקיי. אז היא פה. תקוע פה. איך נוכל להעביר אותה לפה בסופו של דבר? טוב, כנראה שאנחנו צריכים. רק אנחנו צריכים להיות פה. או, מצטער צריך את הטלפון הזה. כבר חוזר. אוקיי, אז אני חושב שעליתי על משהו. בואו נראה. צריכים את האדום בשביל זה. פה. כיוון שבחצי הדרך לא נוכל להגיע אליו, אלא אם כן משהו אחר יחסום אותנו, ונוכל לעשות את זה אם נשתמש בזה ככה, ובעצם נחסום את עצמנו כך. כן, אני חושב שזה יעבוד. בליינד. אוקיי, אז בואו נראה שאנחנו פה עכשיו. בואו ננסה להזיז את עצמנו לכיוון פה. אנחנו רואים את היציאה, ואני חושב שאני יודע מה לעשות בעניין הזה. אנחנו נשים את זה פה. אופס. אנחנו רוצים לעשות את זה ככה. ואוף, איפה? הנה, זה מה שאני צריך. הנה, זה. אני צריך לעשות את זה כלפי פה. וזה משמש בירוק. ירוק, ירוק. ירוק זה כאן. בעצם יוצא לי מדריקות, אבל להגיע לשם זאת עם טיפה בעיה, למרות שאני יכול להשתמש באותו הדבר בעצם בכיוון ההפוך. אם זה מה שאנחנו צריכים, אז בואו נציב את זה ככה ונסובב את זה לכיוון המקום שאנחנו צריכים בעצם כאן, ככה. אנחנו נצטרך את הוורוד, וורוד, וורוד כאן, כדי להביא את זה לפה ולהשתמש באדום איך שהשתמשנו בצהוב, וככה בעצם נוכל להצליח ונשתמש בזה עוד פעם כדי להזיז כאן, ונשתמש בזה כדי להזיז את עצמנו כאן עוד פעם. אחרי להשתמש בירוק כדי להטיל לפה את הקובייה, אני אמור בצד ובעצם לסיים. וואו, אוקיי, אוקיי, אוקיי. אני לא עצבני כרגע, לא, אבל אני אהיה עצבני אם זה יקרה עוד פעם. וואו, זה היה כל כך
זה לא שהייתי צריך, אני צריך את זה. עכשיו את זה, לפחות הייתי צריך לחשוב על כל זה מחדש. הופ, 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 אוקיי, עכשיו שאנחנו מורידים את זה, אבל אני צריך להשתמש בצד, לא, ברוד! נעביר אותה, את זה, לפה, מעל זה, אוקיי, ונעביר את זה לפה, ונעביר את עצמנו לכאן, להשתמש בירוק כדי להטיל את הקוביה, קוביה, לעלות, לעלות, אוקיי, אני צריך לזהיר הפעם. הסאונדטראק של המשחק הזה פשוט מדהים. מדהימה, ברגע שאסיים את הסדרה הזאת יש לי רעיון לסדרה מדהימה. משחק נחמד מאוד. זה סינמטיק? זה סינמטיק? אני אוהב סינמטיק. זה לא סינמטיק, אבל בואו נראה מה יש לנו. זה שבור, זה שבור, זה שבור. אז מה אנחנו צריכים לעשות פה? אנחנו צריכים לשבור את זה? כן? טוב, אז נעשה את זה ככה או ככה. או, אוקיי, הבנתי. בואו נעשה את זה ככה, נשים את זה פה. או, מה זה? מה זה היה? אוקיי, בואו נטיל את זה פה. עכשיו רק שאני סובר. היי, מה זה עושה? זו מאיפה זה מגיע? זה נעלם שאני הולך? טוב, עמוס לו איזה שבוע, בטח לא שזה עכשיו. מה שאני רוצה זה שברגע שאני אגיע לפה זהירה את זה לפה. זמן שזה יגיע לפה זה יאללה, אני לא יודע, אבל אם לא מנסים לא מגלים. היי, אוקיי, רק שנייה, שיחת טלפון. אוקיי, אז אני חושב שאני יודע מה לעשות, זה מאוד, רעיון מאוד מאוד נחמד. קודם כל אנחנו צריכים להסיד את זה לכיוון הסדק. או, מה? נראה שזה כבר במקום. נשים את ה... מקפץ, מקפצת, מקפצה, בלוק כחול, מתחת לסדק. ובלוק ירוק, נשים אותו כאן. את הבלוק האדום כאן, ואת הבלוק הוורוד כאן. בואו נעמיד את זה ונסובב את זה כאן. יש את זה הגיע לחלק הזה, נשתמש בצהוב כדי לדחוף את זה פה ולשבור את הסדק כדי לפתוח לנו דרך מעבר לכאן. וכל מה שאנחנו צריכים זה לשים את זה עוד פעם פה, ויש לנו עלייה. ברינג לייס, תמשיך לשחק טים פורטרס 2. עושה לכל להמשיך, אין לי אפשרות להמשיך. אחים ועל מוות. או, סוף סוף הגענו לאזור לבן. היי, זה נראה כמו אזור של סיום השלב, אבל רגע. אוקיי, זה כנראה מעלית או משהו. או, כן, עוד יותר כלפי מטה. מעניין מה יש לנו שם. וואו, אני הייתי מאזרי, אל תשכחו לתת לייק, קומנט וסאבסקרייב, ויאללה ביי.